קודם כל לקחה זווית סופר קשה, ממש, זה כאילו הדבר הזה היה ממש מולה, אז זה ממש לא פשוט. מה את חושבת? לא, אני לא אהבתי את הקצת. למה? לא יודעת. חושבת שהיה... קודם כל זה לא גמור, של אף אחד פה לא יהיה גמור כנראה, אבל זה נראה ממש ממש טוב. הייתי, כמו שאמרתי לך מקודם, טיפה אולי מעריכה את זה כזה, כי זה צריך להיות טיפה יותר רחב, אבל יש פה ממש כניסה גם לטקסטורות ולדיטלס, אני מתה על זה, אני מתה על זה שזה נורא כהה למטה, והקו, נגיד הקווים הולכים טיפה ונעשים יותר בהירים, זה מצוין. גם הקווים שיש ממש פה, כאילו זה חלק מאוד מאוד מעניין, אז אני ממש אוהבת. אם הייתי ממשיכה את זה, אז כמובן הייתי גם דואגת לצל, תמיד תעשו צל, זה ממש מקפיץ את הציור לעשות את הצל, גם אם לא סיימתי, אני מתייחסת אליו בין הראשונים. וכל השערות האלו, גם הייתי ממש עושה אותם, כאשר השערות שיותר קרובות אליי יהיו מאוד מאוד כהות ושחורות, ואלה שמאחורה יהיו קצת יותר בהירות, וגם זה עוזר לי לתלת מימדיות. אבל סך הכל זה נראה ממש טוב, כאילו הייתי עובדת על זה עוד ומסיימת. אני כבר צריך להיות גבוהה, אז לא רוצה להוסיף. מה את חושבת? לי קשה עם פרופורציה, לעשות את הצורה. האמת שרישום בדרך כלל זה התחום שאני יותר נהנית ממנו, אבל עכשיו זה היה קצת קשה. חושבת שיצא לך פרופורציה טובה? זה לא בדיוק. אני חושבת שהיא מעולה, גם בכללי כשאנחנו מציירים דברים שהם כמו פירות, ירקות וכזה, והפרופורציה היא חשובה, אבל גם אם אני משנה קצת משהו, והדברים הם לא בדיוק כמו שאני רואה, כל עוד זה נפחי וזה נראה טוב וזה הגיוני שזה ייראה ככה, אז מעולה עשיתי את שלי. אז זה, קודם כל פרופורציה מעולה, זה ממש ממש טוב. אני מאוד אוהבת שיש כאן את הנפחיות, ואפשר לראות ממש מעברים, ויש קונטרסט נכון בין הכהה לבהיר. יש פה ממש נקודות אור. מאוד אוהבת, אני אוהבת שכאן הטקסטורה היא שונה והיא הרבה יותר כזה קווים קטנים, לעומת כאן שזה הרבה יותר חלק. אני חושבת שאם תעשי לזה עוד ועוד שכבות, זה יכול להיות ממש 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 טוב. גם פה הצל מעולה. הייתי עושה עוד יותר כהה בכל מיני מקומות. לא הייתי משאירה הרבה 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 לבן. גם בקעקועים אנחנו תמיד ננסה להשאיר כמה שפחות מקום ריק או מקום ללבן. גם זה אומר שזה יהיה אפור נורא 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 בהיר. אני אנסה להשאיר כמה שפחות מקומות. סך הכל זה נראה ממש ממש טוב. אהבתי שלא תחמת את זה יותר מדי עם קווים. מעולה. טוב, תמר אולי היה את הנקודת מבט הכי קשה בעיניי. כן, או שהייתם הופכים את זה, הייתם הופכות את זה אליכם. אבל לקחת הפלפל מהצורה ההפוכה שלו, שדווקא בעיניי החלק הכי מעניין בפלפל זה החלק הירוק דווקא. זה פשוט היה נורא. בסדר, אז כאילו אם הייתי מסתכלת מבט ראשון, מן הסתם היה לי קשה להבין שזה פלפל, כי אין לי את החלקים הכי עיקריים, שזה באמת הקצה, כי הוא בכלל הצד השני, וגם את החלק הירוק. אבל מבחינת הצורניות, אז יש פה צורניות ממש טובה, רואים איפה יש עומק ואיפה זה טיפה מתעגל. כן, אמרתי לה גם מקודם, אחד על אחד, זה שהייתי עובדת פחות עם הקצה, יותר עם הצד הרחב, ויוצרת את הצורה העיגולית עם זה, אבל זה נראה ממש ממש טוב, שאם תעבדי על זה עוד קצת זה יהיה פצצה. איפה הנקודת אור שלך? יש כמה. אוקיי, מה המרכזית? תמיד אם אתם מתבלבלים וכזה לא יודעים איפה האור, תחליטו לבד איפה האור, זה לא חייב להיות... מגיע? כן. מגיע מפה, מלמעלה. מלמעלה, זאת אומרת... כאילו בעצם כל החלק הרחב פוגע בו, אז יש שם צל ואור כזה. אוקיי, אז קודם כל אולי הייתי עושה איזו מחיקה קטנה פה בסוף, רק כדי שתהיה טיפה מואר יותר. וטיפה אולי מטשטשת. זה? כן, יש תחתיו כזה קצת מואר, שם התחלתי את זה. אוקיי. אז זה נראה טוב. הייתי טיפה עוד מחזקת את זה, עושה את זה טיפה יותר מוחלט, עם מחק טיפה מוחקת. וגם פה הייתי טיפה עושה את הצורה יותר לרוחב, כדי שלא יהיה כאילו, כי זה נראה ממש כמו פסים, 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 כאילו איך שזה יוצא. אז הייתי גם עושה את ההצללה טיפה לכיוון הזה. בסדר? אז סך הכל נראה מעולה וזה סופר מאתגר, כאילו זה קשוח. מה את אומרת? עשית
עשיתי את זה מאוד מהיר, אז הקווים גם כאלה. אבל הזווית מגניבה. ממש, אני ממש אוהבת את זה. זה גם מאוד נפחי, גם רואים פה מעבר מכהה לבהיר, הייתי עושה עוד יותר כהה בחלק מהמקומות, אבל זה נראה ממש טוב, וזה מאוד סקצ'י, כאילו רואים שאת עובדת פה משוחרר, ואני ממש אוהבת את זה. יש לנו מלא סוגי רישום, אז בגלל שלא היה לך זמן, ידעת לחשב את זה נכון, כדי כן לתת תוצאה שהיא טובה, גם אם זה לא הכי מושלם מבחינת כמה שזה חלק, אבל זה נראה מהמם, וגם פה הצלחת להביא טקסטורות שהן שונות, אני עפה על זה. אני כן הייתי שמה לב באמת שאם נגיד האור נופל פה, אז נגיד החלק הזה, הייתי עושה אותו קצת יותר בהיר, ואת אלה דווקא הייתי עושה יותר כהה, כאילו גם כשיש לי משהו שחוזר על עצמו, אני ממש אוהבת להשתמש בערכי בהירות שונים, ואז יכול לראות ממש טוב. מהמם, ממש יפה. ריקה? אני חושבת שזו פעם ראשונה שאני זוכרת שמות של הקורס, כזה מהר, באמת. אני מאוד אוהבת את תמיד בסדרות וסרטים אני אוהבת לראות איך הם יוצרים את הדמויות, ואני תמיד מתחילה בשלב של הסרטוט שאנחנו עושים במורים, אז תמיד אני בורחת מהתחום הזה, אני חושבת מאוד... מה את חושבת שהוא יותר טוב פה, מה היית משפרת? הפסים מסביב זה לי יותר מדי, כאילו שזה נראה מאוד על נייר כזה. קודם כל אני מאוד אוהבת את הצל, אני כן אוהבת את הנקודה הזאת, גם פה הייתי עולה עם הכהה עוד יותר למעלה, אוקיי? זה כן מאוד נפחי, הפרופורציות אולי טיפה בעייתיות, כי החלק הזה קצת יותר מדי קטן לעומת הגמבה, אז זה מה שאני אומרת על העניין של למדוד כמה פעמים זה נכנס, אנחנו מדדנו משהו כמו 3 פעמים זה אמור להיכנס, זה 1, 2, 3, יש לך פה, זה הרבה יותר גדול. אז לשים לב לזה. חוץ מזה נראה ממש טוב, אהבתי. אפשר להמשיך את זה עוד וליצור עוד קצת יותר כאילו מעברים של צבע מהכהה לבהיר, ואז זה ייתן לי גם יותר את הנפח. בסדר? מהמם. אני מה זה מאוכזב מעצמי? אוקיי, אז דוד התחיל איזה, עשה איזה 4 ציורים ונטש אותם באמצע. כן, זה הבצל. אז תקשיבו, אני כשהתחלתי לקעקע, ממש עניין אותי פיינליין, ובתור מישהי שמציירת, אני גם מציירת מאוד משוחרר, מאוד משוחרר, הכי לא מדויק, אני הכי לא מדויקת בציור שלי. וכשהחלטתי לקעקע, אמרתי, אני עושה פיינליין, וכשהייתי מציירת, הרבה פעמים, אם משהו לא היה מושלם, לא הייתי מוכרת או מביאה לחברים ומתנות, כי הרגשתי שזה לא מושלם. בקעקוע אין לכם ברירה, מה שיצא, יצא על הבן אדם, אוקיי? אז גם בציור תנסו להביא את זה, שאתם לא זורקים בחיים, אתם עובדים ממה שיש ומוצאים ממנו את הכי טוב שאפשר, אוקיי? אז חייב שיהיה לנו סבלנות לא לזרוק את זה. בעבר אני גם הייתי זורקת ציורים, מהרגע שהתחלתי לקעקע, אין דבר כזה לזרוק. יש להתמודד עם הסיטואציה, להתמודד עם מה שיש, כדי להביא תוצאה טובה. אז לא לזרוק אף פעם, וככה אתה גם מזלזל בעצמך, אז אל תעשה את זה. בסדר? יופי. עכשיו אנחנו עוברים למשהו אחר, וזה היה המשהו האחרון שנעשה. אז ככה, דף סטנסיל הוא בעצם דף שאנחנו מעבירים עליו את הסקיצה, ומדביקים על הגוף את הסימונים של הסקיצה, ולפי זה מקעקעים. יש לנו 2 סוגי דפי סטנסיל, יש לנו סטנסיל למדפסת, שהוא יראה הרבה יותר מבריק, ויש לנו סטנסיל ידני. אני 1.5 שנה מהרגע שהתחלתי לקעקע, עבדתי רק בצורה ידנית, לא קניתי מדפסת, עבדתי בסטודיו שלא האמין במדפסות, הייתי עוברת בכל קעקוע בצורה ידנית על הסקיצה. הדבר הזה לקח לי הרבה מאוד זמן, בסדר? אבל הדבר הזה הפך אותי למקעקעת ממש טובה ומדויקת, כי עבדתי בצורה ידנית. לפני שהתחלתי לקעקע פייק סקין, כשהייתי עוד תלמידה, עשיתי משהו כמו 100 כאלה, אוקיי? אנחנו לא נעשה 100, אבל כמה שתעשו יותר, אתם תהיו יותר טובים ויותר מדויקים, אז ממש להקפיד על זה. בנוסף, חשוב לנו תמיד שהסקיצה, שהסטנסיל יהיה מושלם עד כמה שאפשר. אם הסקיצה שלנו היא לא מושלמת, הקעקוע בהכרח לא יהיה מושלם, בהכרח, כי אנחנו בסוף עוברים על הקווים של הסטנסיל, בדיוק. וכשאנחנו שוכבים ועושים באזורים במקומות כמו צלעות והבן אדם שוכב, הכל מתעוות. אז אנחנו חייבים לדעת לעקוב בדיוק אחרי הקווים שלנו, ואם הקווים לא יהיו טובים, הקעקוע לא יהיה טוב, אוקיי? איך זה עובד? הסטנסיל עובד בצורה כזאתי. אני יצרתי איזושהי סקיצה,
אני יצרתי איזושהי סקיצה, ועכשיו אני רוצה להעביר אותה לקעקוע. אז אני מדפיסה אותה, אוקיי? כמו שהדפסתי עכשיו. ואני צריכה להתחיל לעבור על כל הקווים. באמצעות הלחיצות שלי, זה יעביר ואנחנו נוכל לראות את זה כאן, אוקיי? ואת הדבר הזה אני ממש מדביקה על הבן אדם. אז כמה דגשים שאני צריכה לשים לב כשאני עוברת על קו. קודם כל, אנחנו נשתמש בעט או עיפרון כמה שיותר דק, כדי להעביר את הסטנסיל לא בצורה שהיא עבה מדי. תמיד כשאני אקעקע בן אדם, אני אשתמש בסקיצה שלי בסטנסיל, או שיהיה בדיוק באותו העובי של המחט שלי, או קצת פחות. כי אם הסטנסיל יצא לי יותר עבה, ואני ארצה לעשות קעקוע דק, יהיה לי הרבה יותר קשה לעקוב אחרי הקו, אוקיי? לכן אני חייבת להשתמש בכמה שיותר דק. בנוסף, אני אשתמש בעט שהוא בהיר יחסית. למה? כי אני רוצה לראות איפה כבר עברתי ואיפה לא. אם אני אעבור עם עט שחור, אני לא אראה את זה, זה יבלבל אותי. אז אני תמיד אעבוד עם איזשהו עט פיילוט, ורוד, כתום, אדום, צבעים כאלו. אז אני מתחילה. אני יכולה להזיז כל פעם את הדף, בסדר? לא לפחד מזה. כל עוד הוא נמצא על הדף הזה, אז רואים והכל טוב. לוקחת את העט שלי, מתרכזת, מחליטה מאיפה אני הולכת להתחיל. אני תמיד אתחיל ממקומות של פיצולים לשני קווים. אני לא אתחיל אף פעם מאמצע קו. לדוגמה, אם יש לי עכשיו את התפוז הזה, למרות שזה עיגול, אז זה פחות רלוונטי. נגיד, יש לי עכשיו את התפוח. אני לא אתחיל מאמצע הקו פה, כי אחרי זה יהיה לי מאוד קשה להמשיך לשני הצדדים ושלא יראו את הנקודת חיבור. לכן אני אתחיל מאיפה שיש לי פיצולים, לדוגמה כאן. בסדר? גם בקעקוע אותו דבר, אני תמיד אתחיל מפיצול של קו ולא מאמצע. מחליטה מאיפה אני הולכת לעשות ומתמקמת. מתחילה להעביר עם העט שלי את הקו. אני ממש מנסה לעבור בדיוק על הקו. ואני בוחנת את עצמי. איך אני בוחנת את עצמי? אני מרימה את זה ומסתכלת שזה עבר. אני רואה פה שזה עבר והכל טוב. אם זה מאוד מאוד בהיר, סימן שלא לחצתי מספיק על העט. אם זה יותר מדי עבה, יכול להיות שעברתי יותר מדי, עברתי פעמיים וכזה. אז לשים לב. ואני ממשיכה. עוד דברים שאני צריכה לשים לב. אחד זה שאני סוגרת קווים עד הסוף. יש נטייה להרבה מהאנשים לסיים קו קצת לפני הזמן. ואז בקעקוע עצמו גם אנחנו נסיים את זה לפני הזמן, וזה לא יצא מה שהבן אדם רצה. אז אני שמה לב שאני מסיימת קווים עד הסוף. עוד דגשים. אם יעזור לכם להיות יותר יציבות, אז ממש תעצרו יציבים, תעצרו נשימה בזמן הקו, אוקיי? גם בקעקוע הרבה פעמים, כשאני יודעת שיש לי קו חשוב, והוא צריך להיות סופר ישר, אני נושמת, ובקו עצמו ממש מרוקנת את כל האוויר לפני ומעבירה את הקו. למה זה? מה זה עוזר לי? כמו בירי. בדיוק. ממש. כמו בצבא, שאמרו לנו לרוקן את כל האוויר כשאנחנו יורים, יש לנו כמה שיותר נקודות אחיזה, זה נותן לנו יציבות, אז זה משהו שממש ממש עוזר. ובנוסף, איך אני מייצרת לעצמי עוד יציבות, זה שוב כמה נקודות אחיזה על הקרקע שלי. גם בקעקוע אני ממש שמה את המרפקים שלי, את הידיים, את כל הגוף, אני נשענת על מה שאני עושה. לדוגמה, אם זה בן אדם, זה נשענת על הבן אדם. אם זה משענת יד, אני נשענת על משענת יד, אבל אני לא אעבוד ככה. אם אני אעבוד ככה על בן אדם, אני אהיה הרבה פחות יציבה. אז אני משתדלת לייצר כמה שיותר נקודות אחיזה, אוקיי? כשסיימתי, או אני מרגישה שסיימתי, אני רוצה לבדוק את עצמי, לראות שלא שכחתי שום פרט. מה אני אעשה בשביל זה? אני אלך פשוט לאיזשהו נקודת אור, וירים את הדף שלי, ואני אוכל לראות אם חסרים לי פרטים. הרבה פעמים אנחנו נשכח, אז זה ממש חשוב כדי לא לשכוח על בן אדם, אוקיי? כשיש לי קו שהוא מאוד עבה, או לדוגמה, הנה, נגיד פה, יש לי קו שהוא מלא בשחור. איך אני אעשה את זה? אז מה שאני אעשה, אני פשוט אעשה שני קווים, בסדר? ואני אסמן לעצמי, פשוט אעביר שני קווים, ואני אסמן לעצמי אולי בקווקובים כאלה, שזה יהיה מלא, כן? ואז בקעקוע עצמו אני יודעת, אוקיי, יובל, פה את צריכה למלא. אני גם תמיד מסתכלת על הרפרנס שלי בקעקוע, אבל עדיין, אני מסמנת לעצמי איפה אמור להיות מלא, אז אני עושה את זה בשני קווים. למה לא ממלאים? כי חבל, סתם לא יעבור טוב, את לא צריכה את זה גם. כאילו, חבל על הזמן שלך. כשיש לי בכללי קו שהוא יחסית עבה, לא קו של מחט, אז גם אותו אני יכולה לעשות בשני קווים, בסדר? אם הקו הוא עבה, אבל לא עבה קיצון, כמו לדוגמה הקו פה, אני פשוט יכולה להשתמש בעיפרון או משהו טיפה יותר עבה. סבבה?
שאלות? מהמם. אז עכשיו אתם עושים את זה. עכשיו זה עבר לצד השני. כן. ואז אנחנו גוזרים את זה. בסדר, בואו נעשה רגע קצת יותר, שתוכלו לראות. איפה הדף שלי? הנה. נגיד, אני רגע אעשה. נגיד שסיימתי את כל הסקיצה, אני גוזרת את הדבר הזה, ובאמצעות סטנסיל סטאפ, שזה חומר לבן כזה, כמו דבק, אני מורחת על הגוף של הבן אדם, מניחה את זה, והשבלונה פשוט עוברת אליו לגוף. ואז את זה אני מחכה. מ-A4 רגיל כאילו? כן, בשיטה ידנית זה מ-A4. אפשר גם בגדול לקחת את זה ולעשות על זה, אבל אז אסור לזוז, כי אם זה זז מזה, אז... אבל זה מדביק מעולה, כן, זה ממש מדביק טוב. אז עם דף רגיל? נכון, זה משהו מדביק. נכון. כשעושים בשיטה ידנית. למה עשו שהדף השני יזוז? אם אני עושה עם זה גם, אז תחשבי שזה על צריכה זה. 3 דפים להחזיק. כן, צריכה בדיוק להיות על אותו מקום, כי אז אם זה זז, את לא תצליחי לחזור לזה. אבל פשוט תעבדו עם זה. שמים את השקוף כאילו על הזה, עוברים עם פרון, ואז מוציאים את הדף. אפשר, יש מלא שיטות לעשות, זאת השיטה הכי קלה פשוט. הכי קלה והכי מהירה, כן. חוץ ממדפסת שהיא, שזה מעולה. טוב, תבחרו לכם מה שבא לכם, זה גם יהיה חלק מהשיעורי בית שלכם. בכוונה יש פה גם דברים יותר מאתגרים כמו גיאומטרי, כי זה ממש הופך את היד להיות יציבה. כן, תזרקו. אני אגיד משהו אחרון לגבי זה. ככל שתתאמנו יותר, אוקיי? ככה אתם תהיו יותר טובים ויותר מדויקים. בסופו של דבר, האזור הזה זה שריר. בסדר? פרק כף היד, כל האזור הזה של היד, יש לנו כאן שריר. ככל שנעבוד יותר ונתאמן יותר ונתרגל, ככה אנחנו נהיה הרבה יותר מדויקים וחזקים. האזור הזה יתחזק. בגלל זה הרבה פעמים שמגיעה מישהי, נגיד שהיא מניקוריסטית, או מישהי שעושה קדים, או דברים כאלה לקורסים, הן מגיעות כבר מוכנות, היד כבר חמה, אוקיי? זה לא כמו אופניים עכשיו שלא תעשו את זה מלא זמן, תחזרו ויהיה מושלם. לא. חשוב ממש להתמיד כל הזמן. גם אני כשהייתי במילואים, יצא שאיזה חודש לא קעקעתי, חזרתי לקעקועים, היה לי קשה. הייתי צריכה עוד פעם להיכנס לזה, עוד פעם לתרגל, עוד פעם לעשות את זה כדי לחזור לעצמי. אז חשוב שתדעו. כמה שיותר, תהיו יותר טובים.